מקצועיות מול כאן ועכשיו, עם אלעד ומתניה, ים הרצליה, התחלנו. אקשן. יפה. אז דבר ראשון, אני חושב שאין דרך להגיע למקצועיות בשום תחום, בלי לעבור בתחנות של לאלתר עם מה שיש ולהתחיל לעבוד עם מה שיש. לפחות מה שעבד לי, מהניסיון שלי, יכול להיות שיש אנשים שכן זה עובד להם. אלמליח נגיד הוא כזה קצת, אבל גם לא. גם לא. אלמליח, גם ההצלחות שלו הם בזכות שהוא הקשיב לי והתחיל לעשות בפלאפון דברים, אחרי שהוא רצה שאני אעשה במוצא שפורים בישיבה כל מיני דברים. אמרתי לו, מה אתה מציע? אתה רוצה לעשות תעשה? אבל אין לי ציוד, אין לי, אמרתי לו, תעשה, תתחיל בטלפון. אתה רוצה לי בטלפון, סופגניות זירו, אתה היית שם גם. נכון. אמרתי, וואי, זה ממש חזק, בואו נעלה את זה לערוץ שלו. לא, מה. כן, תעלה. אז הוא העלה, אז הוא פרץ. זה עשה לו חשק לעוד ועוד ועוד. עד כדי כך שהוא הסכים לשים את כל עתידו על עולם הקולנוע. ואכן הוא למד גם במעלה וסיים תואר, ואנחנו מאחלים לו הצלחה רבה בסרט שמצטלם ממש... בסרט שמצטלם ממש בימים אלו. לא שבועות אפילו, בימים. כן, מחר אנחנו כבר הולכים להוציא ציוד ממעלה ב9 בבוקר, והחרדה בתפארה. כן, אז זה היה מניפסט פתיחה שלי בסוגיית המקצועיות וכאן ועכשיו. אתה רוצה לתת לנו איזה אתגר שיש בדבר הזה? למה זה לא עובד? למה זה בעייתי? למה זה קשה לעשות דבר כזה? האתגר המרכזי, אני חושב שזה פשוט במחשבה שלנו. יש איזה רצון, איזה חלום מסוים להיות המקצועי, הכי מקצועי והכי טוב. פשוט באותו רגע יש את הרצון אז לעשות את זה. ואז שאנחנו חושבים על המקצועיות, אז עד שיגיע הפשן והאש והרעב שוב, ועד שלפתוח, אז המעבר הזה הוא לפעמים תוקע את הרצון אפילו, את החלום עצמו, לבוא לידי ביטוי. אני מזדהה, אני חושב אפילו שיש פה, אמרת שני דברים. דבר אחד אמרת, אני אקרא לזה שיש פער, ברגע שיש איזשהו חלום, אז כבר נוצר פער בין החלום, שהוא כאילו חלום שלם ומגניב ויפה והכל מושלם, לבין המציאות שאין בה כלום באותו רגע. וזה שאין כלום זה עוד יכול להיות מילא, כי זה יכול להביא או למשבר של וואי, אני טיפש ואין לי שום כלום, או להביא לאיזה מין תנועה של כן לנסות לעשות משהו, אבל להתפשר ולהתחיל לעשות משהו שהוא לא מושלם מול החלום הגדול, זה דבר שבא לי סלח. ומנגד בא לי סולו בפז כשמוכנים לעשות אותו. אז זה דבר אחד שאמרת. דבר שני שאמרת זה שכשכבר כן מתחילים או עושים או זזים, או כשמחכים ליום שבו תהיה אפשרות לעשות את זה מושלם, שאין דבר כזה, אבל לו יצויר, אז מאבדים את התשוקה ואת החשק ואת הרצון ואת החלום, את הבעירה שהייתה ברגע שנדלק משהו. אפילו את הניסיון, כן. כי אתה לא מנסה. נכון. הניסיון, להבין האם זה בר השגה, אם החלום הזה הוא... מעניין אותך. הוא מעניין, לא מעניין, בדיוק. אם הוא קורה או לא קורה, כאילו... בסוף בפועל אנחנו חיים כאן ועכשיו, ולא בעתיד. ואם החלום הוא עכשיו, ואתה זורק רעיון, אז תראה איך אתה יכול לעשות אותו בצורה הכי טובה לעכשיו. לגמרי. כמונו, לדוגמה. כן, לגמרי. משתזפים בים. שזה גם בפני עצמו. זה חלום. שהתגשן דרך פעימות של צעדים, של להגיע למים ולא להיכנס, להגיע למים וכן להיכנס. להגיע למים בלי קרם שיזוף, להגיע למים עם קרם שיזוף. כשיש לך איזשהו תסריט שכתבתי, שממש התלהבתי עליו, ושלחתי אותו לקרן וקיבלתי שלילי, וכתבתי אותו שיהיה קל להפקה. שתי דמויות, שתי אחים תאומים ספציפיים, בתוך חדר, משהו שכאילו לא צריך הרבה להשתגע בשבילו. קיצור, השחקנים האלה, אז לא היה להם מספיק כסף מה שאני הצעתי, שבאמת זה לא הרבה כסף, אבל כשזה החשבוני ואין לי קרן, אז במחילה. אבל הם כן נורא רצו ונורא התלהבו, אז אמרו לי, טוב, בוא נחכה עוד 4 חודשים, תקבל תשובה מקרן אחרת שכן, אז נלך, אם לא, אז נלך איתך ככה איך שאתה. אז תראו, אפשר, סבבה, אני איתכם. אני רק אומר, אני לא מבטיח שעוד 4 חודשים אני אהיה בדרייב כאילו להוציא על זה אם זה בחשבוני. ואני כבר עכשיו מרגיש איך אני מתחיל להתקרר עם התסריט הזה. תגיד, לגבי מה שאמרת על הנקודות הקטנות, זה בדרך כלל לאנשים עם קשב וריכוז, אבל זה מיועד לקשב וריכוז, התוכנית הזאת. התוכנית של לעשות בקטן, מה אני יכול לעשות בקטן. נכון. אבל זה גורף לכל האנשים. כולנו קשב וריכוז. אני קורא לזה קצב וריקוד. כולנו קצב וריקוד, אבל מה שזה אומר, זה אומר שאם יש לך איזו משימה גדולה או איזו מטלה גדולה שנראית גדולה, אז לפרוט אותה לפריטי פרטים ולנקודה הכי קטנה של מה אני יכול לעשות כאן ועכשיו. צבעתי אותי לפרטי פרטים או לפרטי פרוטות. אבל פרטי פרטים. והלכת לעצות בסוף. כן, אני הולך מה שהמוח אומר לי להגיד. או הלב.
קיצור. קנין היקר. חברים יקרים, אלעד אז מוקדס. קשב וריכוז. קצב מתניהו וריקוד. קנין, אנחנו כאן היינו איתכם בים, היינו פה בפודקאסט. קדימה, תעבור דרומה, למה אתה הולך? צד שני עכשיו, גב? יאללה, בוא ניתן גב.